וואי, בטל, וואי. עשה סבא. מוריי ורבותיי, אתם יכולים לשבת. לשמוע את הטקס. כן, אנחנו עכשיו נעשה את הטקס. יהודה, הספר אצלך? הספר אצלי. טוב, אנחנו רק ניתן איזה מבוא לפני הטקס. רק איפה הילד? נשיב. נקבל אותו. זה אצלו. תראו, זה טקס מאוד מאוד חשוב. זה טקס מצוות עשה מהתורה. לעשות את הפדיון. מי שעושה ושומע ומכוון בפדיון זה שעת רצון, זה כאילו נמצא 84 תעניות. ולכן זה עת רצון. כל אחד שיש לו באמת משהו שיכוון באותו רגע שהאבא אומר שהחיינו והאבא קורא את מה שהוא צריך לקרוא, לכוון זה זמן, זה שעת רצון שבאמת אפשר להשיג הרבה דברים. למה המצווה הזאת כל כך יקרה, כל כך חשובה? צריך לדעת שזה מצווה מהתורה, והתורה למעשה באה ונותנת לנו איזה מחשבה באמונה. שבן אדם, תראה, בת-אל ותומר מחכים לילד הזה, מצפים לו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותם ונולד להם ילד כזה יעלום, ועכשיו אומרים לו, רגע, סטופ, זה לא הילד שלכם, זה הילד של הכהן. וזה מקנה לבן אדם איזו חשיבה יותר עמוקה, לדעת שלמעשה הכל של הקדוש ברוך הוא, שום דבר לא שייך לנו, הכל מאיתו יתברך. עכשיו שבן אדם חושב את זה, הוא אומר, זה בורא עולם נתן לי, השאיל לי, כן? ולכן ברגע שבן אדם יודע שזה באמת החשיבה שלו לכל דבר בחיים, גם יותר קל לו גם בחיים, הוא יודע, זה בורא עולם, הקדוש ברוך הוא איתנו, הוא נתן לנו, הוא בעזרת השם ימשיך לתת לנו, אבל אנחנו צריכים לסמוך עליו, רק עליו. אין לנו להישען אלא רק על אבינו שבשמיים. אנחנו נתחיל את הטקס היקר הזה, אני לא רוצה להעלות אתכם יותר מדי. טוב, תומר היקר, בנך זה בכור הוא? כן. מה אתה קורא? אתה לא יודע אם הוא בנך יש איזה ביטוי, ויש ביטוי בארמית. יש ביטוי בארמית, כן? במי בעית בבנך בכורך ובחמישה סלעים. זאת אומרת, מה אתה מעדיף? החמישה סלעים או את הבן שלך? בן. ובני בכורי תגיד. בני בכורי. אמא יקרה ונכבדה, בנך זה בכור, לא ילדת לפני, לא היה חלילה איזה הפלה, משהו, זה בן בכור, ברוך השם. תגידי את זה, זה בני בכורי. זה בני בכורי. לא ילדתי ולא הפלתי לפניו. לא ילדתי ולא הפלתי לפניו. זה הבן בכור הקדוש ברוך הוא, ציווה לפדותו שנאמר, פדויה בבן חודש תפדה, בהפקדך כסף 5 שקלים ושקל הקודש, 20 גירה, ושהיית בימיך, היית ברשות אביך שבשמיים, וברשות אביך ואימך. עכשיו אתה ברשותי, שאני כהן, ואביך ואימך מבקשים לפדותך, שאתה בכור מקודש, שכן כתוב היית בן אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור, פטר כל רכב בני ישראל באדם ובהמה יהוא. אני רק רוצה להגיד משהו, שהמצווה הזאת היא מצווה גם יחסית נדירה. כי קודם כל צריך שהאבא והאמא לא יהיו בכלל כהנים. צריך שהאמא זה הבן בכור שלה. לא היה לה הפלה, אפילו לא ניתוח קיסרי. ברגע שזה ניתוח, שזה קיסרי, אז זה מבטא את הפדיון. בקיצור, המצווה הזאת היא מצווה די נדירה ומצווה מאוד יקרה, לכן זה הזמן עכשיו באמת עת רצון לבקש מה שאתם רוצים. טוב.
אני רוצה לבדותו שכך כתוב בתורה, אך פדת תפדה את בכור האדם ופדיו בבן חודש תפדה, בערכה כסף 5 שקלים בשקל הקדוש, הקודש 20 גרה הוא. טוב, 5 שקלים זה סכום של 20 גרה לפי התורה. לשם יחוד קודשה ברכוש, ותתחילו ורחימו, תחילו לחדה אותיות י' כ' ואותיות ו' כ' בייחודה שלי בשם כל ישראל הנה אנוכי בא כמצוות עשה מדאורייתא של פדיון בן חור כמו שכתוב וכל בכור אדם בבניך תפדה וכתיב דוין בן חודש תפדה מלכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש 20 גרה הוא מעל פניך כאילו כי יבחי בכל פירתיה ודקדוקיה ומעתה ועד עולם נתקן את שלושה מקום העליון לעשות תחת ואחרי מצרים לעשות רצון בורנו מנעם אדוני אלוהינו עלינו מעשי ידינו ונענו מעשי ידינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו זאת וציוונו על פדיון הבן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אתה רוצה את השקלים אחד אחד? זה פדיון בני בכורי. קיבלתי ממך 15 לעם אלו בפדיון בנך זה הרי הוא פדוי בהם כדת משה וישראל